אז באמת ברוכים הבאים, מדהים לראות את כולם, יש פה גם כמה פרצופים מוכרים, אנשים שהיו איתי בתואר השני, שבאמת נפגשנו במפגש הקודם של המיטאפ, אז באמת ברוכים הבאים. השופי רואי קצת שמעתם גם מהסרטון וגם מאריק, ובאמת בחצי שעה הקרובה אני אעשה לקחת אתכם בעצם למסע שהתחיל אצלנו לפני 5 שנים בערך, איך הפכנו בעצם מ-QA קלאסי שמדלבר ל-R&D, שבעצם QA קלאסי, סליחה, שמדלבר ל-R&D כל 5 פעמים ביום. אוקיי, אז אני יסמין, אני מנהלת ה-QA פה בסירס ישראל, אני 13 שנים בתחום, תפקידים שונים ומגוונים, מתודולוגיות שונות, ובזמני החופשי אני גם אימא ל3 ילדים, אז חוויה ענקית. אז בואו נתחיל, בעצם זה גרף שדי כולם מכירים, איך אג'ייל עובד, אז באמת ספרינט מתחיל, פיתוח מתחילים לפתח, QA מקבלים גרסה ויש ריליס. עובד מצוין, אבל זה רק בתיאוריה עובד מצוין. בואו נספר לכם בעצם איך זה עובד, או לפחות איך זה עבד אצלנו לפני 5 שנים. אז באמת פיתוח, התחילו לפתח, יופי, הכניסו את כל מה שהם רצו לספרינט, התחילו לפתח. הגיע ל-QA, QA עלו על מיליון באגים וסופר קריטיים, החזירו לפיתוח, פיתוח, המשיכו לפתח, החזירו ל-QA, וככה פינג פונג, פיתוח, QA, פיתוח, QA, ובעצם תכננו גרסה של שבועיים, והגענו למצב שאנחנו בעצם 3 ו-4 שבועות, ולא מדברים שום דבר למשתמשים שלנו. אנחנו מבינים שאנחנו רוצים לשנות דברים, אנחנו בעצם רוצים לנוע מהר יותר, אנחנו לא רוצים לדבר 3 עד 4 שבועות, אלא הרבה יותר מהר, אנחנו רוצים בעצם גם לדבר את זה בצורה אמינה ו-trustful ל-user, ואנחנו מבינים שבעצם QA הם gatekeeper. הזמן שמתבזבז בין ה-QA לפיתוח, והזמן הזה אנחנו מעדיפים ורוצים לוותר עליו. עוד מושג שבעצם צמח בעולם לפני 5 שנים, זה בעצם continuous delivery, continuous deployment, שזה היכולת בעצם לדלבר מתי שרק רוצים לפרודקשן, ואת זה התמנו אצלנו. אז בעצם בעולם מהיר שכזה, שאין באמת גרסאות, אוקיי? פיתוח רץ נורא נורא מהר, ולא מחכים בעצם לאף אחד. מה אנחנו עשינו? אנחנו בעצם נתנו פיקוח לפיתוח. הפיתוח היום אצלנו אחראי לאיכות של הפיצ'ר, ולפתח אותו גם לאיכות שלו וגם לדבר אותו לפרודקשן. כן, זה אומר שהוא פותח אייפד ופותח אמוויב, פותח מכשירים שונים ומוודא שיש לו את המכשירים לפני, ופותח את זה באמת בבראוזרים שונים, כדי לוודא שהפיצ'ר שלו עובד כמו שצריך וכמו שהוא תכנן אותו. ה-QA אגב הוא משאב עבור המפתח, ואם הוא צריך אותו להשתמש בו, כמו גם טסטים אוטומטיים. אני חושב שרגע, בשלב הזה אולי זה עוד לא יתקל, אבל בעיקרון מתחילים לשאול רגע איך זה עובד, מפתח בעצם בודק את הפיצ'ר של עצמו, איך זה עובד. יש לנו הרבה מאוד safety nets, בעצם רשתות הגנה שמבדות שאנחנו לא מגיעים לפרודקשן בצורה סופר איכותית. אנחנו מתחילים בעצם בקוד לבל טסטינג, יוניט טסט, סיסטם טסט, אינטגרשן טסט, שזה בעצם טסטים שרובכם, לא כולכם מכירים. יש לנו גם smoke test או main user flows שרצים על production ומבדים שה-main flows שלנו כמו registration, login, add to cart ו-purchase flow עובדים כמו שצריך. יש לנו גם load test ו-performance test ו-latency test, UI reviews לפני שבעצם feature יוצא, אז אנחנו עוברים designer ומבדים שבעצם ה-UI review עובד כמו שצריך. quality ו-quantitative testing, שזה בעצם יש לנו את היכולת לקחת סגמנטיישן של אנשים ולדלבר אליהם פיצ'רים ולהבין האם זה איכותי, לא איכותי לפי אמות מסוימות, ויש לנו גם יכולת לעשות A-B טסטינג, אנחנו משתמשים בזה לא מעט. אנחנו גם בעצם משתמשים בכלים כמו M-Terk של אמזון, אם מישהו מכיר, ו-User Feedback כדי שבאמת באמת להבין מה היוזרים שלנו חווים ומה הבעיות שהם מרגישים בפלואים. וגם כשאנחנו מדברים על פוסט פרודקשן, אנחנו עושים הרבה מאוד מוניטורינג ואנומלי דיטקשן, ובאמת לנקוט בגישה של פרואקטיביות, בעצם למצוא את הבאגים לפני שהם מגיעים ליוזר. אז בעולם מהיר שכזה, שבעצם פיצ'ר אונר אחראי לקואליטי של הפיצ'ר שלו, אנחנו מדברים בעצם על עולם שכולם אחראים על הבדיקות.
אם היינו פעם קבוצות שבעצם פרודקט יושב בנפרד, דבלופר, QA, הם יושבים בנפרד, גם אפילו ויז'ן שונים של צוותים, אז היום אנחנו בעצם צוות שאחראי על פרודקט מנג'ר, פיצ'ר אונר ו-QA, אחראי בעצם על האיכות של הדומיין שאליו הוא אמון. עדיין יש לנו בעצם הפרדה בין DevOps לבין צוותי R&D. ואם אנחנו מסתכלים בעצם על Future Teams, אז אנחנו מדברים על בעצם צוותים אוטונומיים שרצים פרודקט, פיצ'ר אונר ו-QA, מההתחלה ועד לסוף מדברים את פרודקשן והתערבות חיצונית של אף אחד. בעולם הזה בעצם התפקיד הקונבנציונלי של QA שאנחנו מכירים, בעצם שהוא מוודא איכות, אז הוא כבר לא מוודא איכות, הוא לא זה שמוודא את האיכות, מוודא שהמפתח כתב כמו שצריך ואין איזשהם באגים קריטיים במה שהוא עשה. אז מה הוא בעצם עושה? הוא quality leader. הוא מוביל את האיכות גם בחברה וגם בדומיין שהוא נמצא בו. Quality Domain Owner. Quality Domain Owner הוא בעצם בן אדם גם טכני וגם עסקי. בסדר? שהוא מכיר את האזור שאליו הוא אמון בצורה מאוד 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 טובה. יש לו סט יכולות שתכף אנחנו נצלול לכל אחד ואחד, בעצם אני אסביר מה אנחנו עושים ב-day to day. לפני כן בעצם אנחנו התאמנו את מבנה הקבוצת QA ל-R&D. בעצם לקחנו את הצוות ה-QA שהיה לנו ועשינו לו אינטגרציה לתוך צוותי ה-R&D. שבעצם יש לנו R&D, צוות R&D שבעצם אמון על העולם של ה-registration, לוגין, הקשר עם הפרטנרים. באמת QDO הוא מושלב בפנים עמוק ומכיר מאוד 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 את הדומיין שאליו הוא אחראי. בואו נתחיל, Reflect User Experience. אז User Experience זה בעצם השיקוף של החוויית היוזרים, מה באמת היוזרים חווים, שיקוף הפלואים הבעייתיים, הבאגים, הוא מכיר את זה מאוד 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 טוב, גם בצורה סובייקטיבית וגם בצורה אובייקטיבית. זאת אומרת, סובייקטיבית הוא זה שמריץ את הפלואים, הוא מכיר מאוד מאוד טוב, הוא עושה exploratory testing, וגם בצורה אובייקטיבית הוא משתמש בעצם בכלים כמו Enter, שציינתי ובאמת מחבר את הקווים, ובנוסף יש בעצם user impact. אנחנו בעצם לוקחים כל bug ואנחנו לוקחים לו פרוטיזציה עד כמה באמת יוזרים מושפעים. האם זה בעצם מאחורי ניסוי ויוזרים לא רואים את הפיצ'ר כך שאין בעיה, או באמת יש יוזרים שחשופים 100% לפלו ואנחנו צריכים לתת לו פרוטיזציה לבאג הזה הרבה יותר גבוה. Domain expertise, אז quality domain owner מכיר מאוד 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 טוב את הדומיין שעליו הוא אמון. הוא מכיר אותו גם בצד העסקי וגם בצד הטכני, הוא מכיר את כל התוכניות של הפרודקט שהולכות להיות, את בעצם את כל הניסויים הפתוחים, את הבאגים, את החוויות השבורות, וגם בצד הטכני, הוא מגיע בעצם מרגע מאוד טכני, הוא מכיר את כל ה-APIs, ניטור, מוניטור, לוגינג, וכשהוא מחבר את הכל הוא יכול לבוא ולתת את ה-value לצוות שהוא נמצא, ובנוסף יש לנו QDO בינינו, אנחנו עושים share knowledge, יש לנו מפגש WSM שאנחנו מדברים על איזה פיצ'רים נמצאים בדומיין ואיך אנחנו יכולים לעשות להם ניהול סיכונים. אז exploratory testing, אולי חלקכם מכירים, exploratory testing זה באמת היכולת לבוא ולבדוק, אז זה לא monkey testing שאנחנו באים ובודקים, זה באמת אנחנו מכינים דאטה מראש, flowים מוכנים מראש, ואנחנו באים ובודקים את כל הדאטה שאנחנו בודקים, ובעצם מעבירים את הכל למפתח. יש לנו גם את היכולת לבוא באמת לתת הכוונה של איכות. אנחנו בעצם נמצאים בכל הפגישות, כמו ספרינט פלנינג, פגישת צוות, יש לנו את היכולת שבו לשאול, האם באמת ה-API החדש שהכרת, האם יש לו חוויית פולבק? האם אנחנו עכשיו יוזרים מקבלים no response, מה הם מקבלים, מה החוויות שהם מקבלים? ליצור בעצם high-level test plan לפיצ'רים מורכבים, ולנהל סיכון של אותם פיצ'רים, עד כמה באמת הפיצ'רים פוגעים בפרפורמנס, כמה זה קורה בקרוס-סייט, האם זה פוגע עכשיו בקומפוננטות מסוימות, או ספציפית בפלטפורמה. אוטומיישן ויזואליזיישן, אז אנחנו לא בעצם אלה שאחראים על שכבת הטסטים, לא על יוניט טסט או אינטגרשן טסט, אבל אנחנו בעצם אחראים על ה-Main User Flows, ה-Layer הגבוה יותר, שבוזקים את ה-Main Flows. ושיקוף איכות זה תמיד משהו שהוא קצת יותר מורכב, אז באמת יש לנו בורדים, אולי יצא לכם לראות פה,
זה בורדים שמייצגים את המיין פלואוז, אני מבטיחה לכם שאם אחד מהקוביות פה יהיו אדומות, אתם תראו כמה אנשים קמים, כי זה באמת המיין פלואוז שלנו, משהו בו הם נשבר, ובאגס ביי טימס, זה תמיד נחמד לבוא ובעצם לדבר על איזה קבוצה יש לו באגים יותר גדולים, ואז אנחנו מתחילים לשחק ולדבר מי בעצם צוות שצריך לעשות באגתון, וזה תמיד נחמד בעצם לשקף את האיכות. בעצם עד עכשיו דיברנו על בעצם פיצ'ר אונר, שהוא לוקח את האיכות של הפיצ'ר שלו, מתחילתו ועד סופו, ומה בעצם עושה QDO ב-day to day שלו. אז זה גרף שאולי אתם מכירים, של ספרינט ברנדאון, לפני ספרינט, באמצע ספרינט, בסוף ספרינט. השאלה היא באמת איפה QDO נמצא ב-day to day, איפה הוא נמצא? אז הוא בעצם נמצא בכל מקום, בכל שלב, הוא נמצא בתחילת הספרינט, באמצע הספרינט ובסוף הספרינט. כאשר בתחילת הספרינט הוא מכיר את כל הבאגים והבאגס בקלוג ופרטיזציה, והוא יושב עם ה-PM ועם ה-Team Lead, ומתחיל לדבר על מה, איזה פיצ'רים, איזה באגים נכנסים ומה הפריוריטי שלו, ומה חשוב באמת. הוא קורא את כל הספקים ומגיב לפני, ולפעמים יש באמת פרודקטים שמדברים איתו ומתחילים לחשוב על איזה פיצ'רים ייכנסו כדי כי הוא מכיר הכי טוב את הדומיין. בתוך הספרינט פלנינג, אז יש לנו באמת פגישה שנקראת פיצ'ר קיק-אוף, שיכולה להיות בין 5 דקות ל-30 דקות, שזה פרי אמיגוס, שזה הפיצ'ר אונר, ה-QDO והפרודקט, שמדברים על מה הפיצ'ר, מה הולך להיות, ניהול סיכונים. בדיוק בפגישה הזו, הפיצ'ר אונר, ה-QDO מכווין לאיכות, מה כדאי לבדוק, מה המקומות שהם יותר ריסקיים, האם זה משפיע על פרפורמנס וקומפוננטות אחרות, מתחיל לשאול את השאלות האלה, ואז בעצם יכולים לגלות שזה פיצ'ר יותר מורכב ממה שתכננו, שזה באמת פיצ'ר שמצריך hands-on testing, אז מדברים על איזה סביבה, ובאמת לפעמים אנחנו מתקינים בסביבת pre-production, staging, ובודקים אותה, בסדר? אבל אנחנו עושים את זה במעט מאוד פיצ'רים, אבל אנחנו עושים את זה. ו-post-production, קרשליטיקס, verification, או אנליזות כאלה ואחרות, אבל מה שחשוב בעצם בגרף הזה לציין שבעצם QDO נמצא בכל שלב בתהליך, מתחילתו ועד סופו. בעצם העבודה שלנו לא מסתיימת כאן, אנחנו כל הזמן שואפים בעצם ללמוד לראייה המיטאפ הזה ואת מיטאפים אחרים שאנחנו משתמשים בהם. ולפני שנה וחצי יצרתי קשר עם מנהל ה-QA בספוטיפיי, קריסטיאן קארל, וסיפרתי לו קצת על מה אנחנו עושים ואיך, מה התרבות שלנו, תרבות האיכות, והוא נורא התלהב מהפגישת קיק-אוף של הספרינט, ואיך אנחנו בעצם מנהלים איכות, ויצרנו 4 מפגשים שבהם הם הסבירו לנו איך הם עובדים ואיך אנחנו, ואנחנו דברנו להם איך הם עובדים, גם במובייל, וזו הייתה חוויית למידה מדהימה. מישהו רוצה שאני ארחיב עליו בנושא הזה אחר כך, בשמחה. אז בואו נעשה איזשהו ריקאפ. אז באמת התחלנו כ-QA איזה גייטקיפר, ובאמת בדקו כל גרסה והיה המון המון פינג פונג בין QA לפיתוח. התפקיד של ה-QA משתנה אצלנו ואנחנו צריכים להבין מה התפקיד החדש, ומצאנו באמת ה-QDO ואת הסט יכולות שלו. וגם זה חלק מאוד מאוד חשוב בתהליך ובמסע, שיתפנו את העולם והבנו באמת מה חשוב. וחשבתי באמת מה it to sense לגבי המיטאפ, מה חשוב באמת שמבחינתי כדאי שתיקחו אתכם. אז באמת המסע שעברנו הוא מסע שאנחנו עדיין ממשיכים אותו, אבל הוא לא יכל להתקיים בלי באמת hand in hand עם הפרודקט ועם המנהלי R&D. וזה culture, זה תרבות, תרבות מייצרת מציאות, לפני שכל איזשהו פרוסס שתשתיתו בחברה, זה קודם כל במיינדסט ובתרבות שבה עובדים. ותחשבו באמת איך מחר בבוקר אתם הופכים בעצם משוטרי איכות לבעצם מובילי איכות, ויש לכם כל מיני גמדים קטנים שבעצם בודקים עבורכם, ולא רק הצוות הספציפי שאליו אתם אמונים, ותפנו זמן לדברים הרבה יותר משמעותיים. תודה רבה.